אני חייב להגיד שההופעה די הכעיסה אותי, כי הרגשתי שיש איזו מין התרופפות משמעתית. זה לא יכול להיות. הבמה התנהגה כמו שכונה, ולא כמו שצריכה להיות במה בהופעה. וזה מתחיל בקטעי הקישור דרך אובדן הריכוז המוחלט במהלך השירים עצמם. מאוד מאוד רצינו שזה יצליח. זה פשוט לא היה מאורגן ולא היה מודק, זה התפזר לנו, זה ברח לנו. זה הרגיש כמו דחקה. אתמול אתה דיברת, לדעתי זה היה מוגזם, זה היה קצת מזלזל ואפילו לא מכובד, אתה אמרת שההופעה הייתה עילגת. בעיניי דחקה ושכונה, אגב, זה יותר גרוע מעילגת. לדעתי לא. יש דרך להגיד את הביקורת. אתה לא יכול להשתמש במילים כאלה קשות. אתה לא מבין את זה? למה אפשר לתת לך ביקורת ולהגיד לך שמשהו לא עובד כמו שצריך? אני עושה חזרה גנרלית, אני נותן הוראות מדויקות מה לעשות, אני מבקש שסלוצקי ייקח את קטע הקישור לפני שתי אצבעות מצידון, כי אני מחליט שאני חושב שצריך להיות רגע רגשי לפני שתי אצבעות מצידון, ואז קוטי, אתה לוקח את קטע הקישור הזה והופך את שתי אצבעות מצידון לדחקה. זה לא מה שביקשתי שיקרה. אני אענה לך על זה בגלל שאתה ממשיך בגישה הזאת. אני חושב שהבושה שלך זה לא בגלל איך שהופענו אתמול, למה אנחנו הופענו ליגה, בשורה התחתונה הקהל נהנה. אתה חושב יכול... שזו הייתה הופעה ליגה אתמול? בכל קבוצה, המאמן יכול לדרבן את השחקנים שלו במחצית, להיכנס במחצית, להגיד להם, אתם לא שחקנים, אתם אפסים, אתם מתקפות. אני לא מאמן כדורגל, אני במאי תיאטרון. הבמה זה המקצוע שלי, ולא כדורגל זה המקצוע שלי, ואת המקצוע שלי אל תלמד אותי. ליצור מה, אתה פותח חזית עם במאי? לשם מה? המקצוע הזה הוא דיקטטורה, הוא לא דמוקרטיה. זה אולי בגישה שלך הוא דיקטטורה. אתה עובד עם אנשים, לא עם מכונות.